I'd like to read from the book of Psalms, Mizmor Meah, Psalm 100. The book of Psalms, Psalm 100. Mizmor Meah or Mizmor Kuf. Psalm 100, Mizmor 100, is called a psalm of thanksgiving. קוראים לזה מזמור לתודה. Several weeks ago in the worship time here, לפני כמה שבועות בזמן ההלל כאן, the Lord really spoke to me about thanksgiving. אדון באמת דיבר אליי על הודיה. Having a grateful heart. כאשר יש לנו לב מלא תודה. Being a thankful person. שאנחנו מכירים בתודה. And I shared a little bit of this with our staff on Monday. ואני חלקתי את זה קצת עם הצוות שלנו ביום שני. But I feel like this is a word for our community. אבל אני מרגיש שזה מילה בשביל כל הקהילה. And that if we can get a hold of what this is all about. ושאם נוכל לתפוס מה המשמעות של הדבר הזה. It will bring spiritual health into your walk with the Lord. זה יביא בריאות רוחנית אל תוך ההליכה שלכם עם האדון. So I want to call this the power of thanksgiving. אז אני קורא לזה הכוח של הודיה. Lord, I ask you that you would speak through me. אדון, אני מבקש שתדבר דרכי. You have spoken to me. Now, Lord, I ask you that your word would come through me and go into the hearts of the people. אתה דיברת אליי ועכשיו אני מבקש שדברך תצא ממני אל תוך הלבבות של כולם. Make us a thankful people this morning. תעשה אותנו לאנשים שמכירים תודה. And we'll bless you for it. אנחנו נברך אותך על זה. For all the blessings you've given us and we thank you in advance for what you're going to do. על כל הברכות שנתת לנו ואנחנו מודים לך מראש על כל מה שתעשה. In the name of Yeshua. בשם ישוע. Amen. Amen. Psalm 100. מזמור 100. In my translation, בתרגום שלי, also in the Hebrew version I have, וגם בגרסה בעברית שיש לי, it says it's a psalm of thanksgiving. כתוב שזה מזמור לתודה. מזמור לתודה. I love it in Hebrew. It's a מזמור לתודה. אני אוהב את זה בעברית, מזמור לתודה. It's a psalm that's all about thanksgiving. זה שיר שכולו על הודיה. Now there's power in thanksgiving. יש כוח בהודיה. Maybe you don't tend to think of it that way, but if you listen to me this morning, I hope you will get a revelation. There's power when you are a thankful person. אולי אתם לא חושבים על זה בדרך כלל ככה, אבל אולי אם תקשיבו, אני מקווה שתקבלו את ההתגלות הזאת שיש כוח בהודיה. Psalm 100. מזמור 100. Verse 1. פסוק 1. Make a joyful shout to the Lord, all you nations. הריעו לאדוני כל הארץ. Serve the Lord with gladness and come before his presence with singing. עבדו את אדוני בשמחה, בוא לפניו ברננה. Know that the Lord, he is God, that he is the one who's made us and not ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. Enter his gates with thanksgiving. בואו שעריו בתודה. In other words, when you think about the temple, במילים אחרות, כשחושבים על ההיכל, as they approached the temple, they had to enter his gates with thanksgiving. כאשר מתקרבו לבית המקדש, הם היו צריכים להיכנס דרך השערים בהודיה. Let me tell you a secret. אני רוצה לספר לכם סוד. If you will become a thankful person, אם אתם תהיו אנשים שמכירים תודה, it is a key to a victorious spiritual life. זה מפתח לחיים רוחניים מנצחים. Why is it that Ariel and his two beautiful little children? למה זה שאריאל ושני הילדות היפות שלו? Do you have to tell them to say thank you occasionally? האם אתה צריך לספר להם להגיד תודה לפעמים? Every time. They'll learn. הם ילמדו את זה. Kids usually say אני, me. בדרך כלל ילדים אומרים אני. And you need to say to them, no, you need to thank the person that just gave you the chocolate. וצריכים להגיד להם, לא, אתם צריכים להגיד תודה למי שנתן לכם שוקולד. Do you give your kids chocolate? Not too much. לא נותנים לילדים יותר מדי שוקולד. He's a health freak. Praise the Lord.
Okay, but it says, enter his gates with thanksgiving. Did you come up here with a heart of thanksgiving today? כתוב בו שערה בתודה. האם באתם עם לב מלא תודה הבוקר? I've got so much to thank the Lord for. יש לי כל כך הרבה להודות לאדון עבור. You know, you're our family. אתם המשפחה שלנו. And Caramel's our family. קרמל היא משפחה שלנו. And the body here in Haifa is our family. וגוף המשיח בחיפה זה גם המשפחה שלנו. But we also have family back in New York City. אבל יש לנו גם משפחה בניו יורק סיטי. I mean, spiritual family. גם משפחה רוחנית. We're going to celebrate her brother's birthday and my brother's 50th wedding anniversary. That's family. אנחנו הולכים לשם לחגוג את החתונה של האח שלה. וגם עוד אירוע. But at the Times Square congregation, we have family there. אבל בקהילת טיימס סקוור יש לנו משפחה שם. We've been gone 26 years and still when we get back, we can't wait to see some of our friends. אנחנו היינו כאן כבר 26 שנים, אבל כשאנחנו חוזרים, אנחנו לא יכולים לחכות אפילו לראות את החברים. So I came up here today with a heart full of thanksgiving. אז אני באתי כאן הבוקר עם לב מלא תודה. I thank God for our staff. אני מודה לאדון על הצוות שלנו. I thank God for our musicians. אני מודה לאדון על המוזיקאים שלנו. I thank God for our intercessors. ועל המפקיעים שלנו. This place is full of faithful people. המקום הזה הוא מלא באנשים נאמנים. And I thank God for it. ואני מודה לאדון על זה. I love to come up here and see different people. אני אוהב לבוא לכאן ולראות אנשים שונים. There's Kamal. הנה כמאל. He was a Muslim. הוא היה מוסלמי. I say shalom and he says salam. Hallelujah. אני אומר שלום והוא אומר סלאם. One time I made a mistake and said salami. פעם אחת אני בטעות אמרתי סלאמי. And it's wonderful to come up here and just meet with the body of Messiah, the family. וזה נפלא פשוט לבוא לכאן ולפגוש את הגוף המשיח, המשפחה. The volunteers at Elijah's cloak. המתנדבים באדרת אליהו. I don't know how they do it. אני לא יודע איך הם עושים את זה. They give away tons of clothing every year, tons. הם נותנים באופן לילולי טונים של בגדים. The Ravens basket, bringing baskets of food to people all over the city, Jews and Arabs. גם סל העורב, הם נותנים אוכל לאנשים ברחבי כל העיר. The staff at House of Victory. והצוות בבית ניצחון. It's not easy to live with people coming off of drugs and alcohol. זה לא קל לחיות עם אנשים שהם היו נורקומנים. The women's shelter. המקלט לנשים. Here come all these kids from Sudan dancing, and there's the staff dancing with them. אולי ראיתם את כל הילדים מסודן וכל הצוות שרוקד איתם. My friends, I want to tell you this morning. חבריי, אני רוצה להגיד לכם הבוקר. I'm thankful. אני מכיר תודה. I'm thankful to God for my salvation. אני מכיר תודה לאלוהים על הישועה שלי. I'm thankful that He came and got me one day in New York. Hallelujah. אני מודה לו שהוא תפס אותי יום אחד בניו יורק. Don't forget to thank the Lord. אל תשכחו להודות לאדון. This psalm of thanksgiving here. המזמור הזה של הודיה. It says. כתוב. Enter His courts with praise. Be thankful to Him and bless His name. כתוב בו שערב בתודה בחצותיו בתהילה הודו לו ברכו שמו. The Lord is good and his mercy is everlasting and his truth endures for all generations. כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו. We can't get our minds around. אנחנו לא יכולים לתפוס אפילו. Mercy that lasts forever. חסד שנמשך לנצח. We don't know what forever means. אנחנו לא מבינים מה זה הנצח. His mercy endures forever. החסד שלו נמשך לנצח. His grace, his favor. החסד, הרצון, אכן. The blessing that he wants to pour on us. הברכות שהוא רוצה לשפוך עלינו. They're not just new every morning, but they last forever. הם לא רק חדשים כל בוקר, הם גם נמשכים לנצח. His mercy is everlasting. והחסד שלו לעולם. Why is it so much in the Bible? למה זה כתוב כל כך הרבה בתנ"ך? The song, give thanks to the Lord for he is good and his mercy endures forever. השיר הזה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. We just sang it. אנחנו שרנו את זה כרגע. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב. But we sing it so much, I think we don't realize what we're saying. אולי אנחנו שרים את זה כל כך שאנחנו לא מבינים מה אנחנו אומרים. His mercy. החסד שלו. Isn't just an act of kindness occasionally. זה לא רק מעשה חסד מדי פעם. His mercy is giving everlasting life to us forever. בחסד שלו הוא נותן לנו חיים נצחיים לנצח. The mercy of God is awesome, it's wonderful, it's powerful. החסד של אלוהים זה דבר נפלא ומלא כוח.
When we say hodu l'Adonai ki tov. כאשר אנחנו אומרים הודו לאדוני כי טוב. Who am I focusing on? במי אני מתרכז? I'm not focusing on me. I'm focusing on him. אני לא מתרכז על עצמי אלא עליו. When we say hodu l'Adonai, we are in the proper relationship with him. כאשר אנחנו אומרים הודו לאדוני, אנחנו ביחסים הנכונים. הודו לאדוני כי טוב, כי לי עולם חסדו. כי לי עולם חסדו. Yeah, boss, now you say it in English. For his mercy is endured forever. That's it. Isn't that wonderful? האם זה לא נפלא? If you look at the verbs here, אם אתם מסתכלים על שמות הפועל, serve him, עבדו אותו, come to him, בואו אליו, know him, דעו אותו, enter, בואו או and praise. או תהללו. It's all thanksgiving. זה הכל על הודיה. Why was it? למה זה? When armies were coming against Jerusalem and there was no hope for victory. כאשר צבאות באו נגד ירושלים ולא הייתה תקווה לניצחון. It's Jehoshaphat called the congregation together for fasting and prayer. שיהושפט קרא לכל העדה לצום ותפילה. We don't know what to do but our eyes are on you. והוא אמר אנחנו לא יודעים מה לעשות אבל עינינו אליך. God spoke to one of the sons of the singers. ואלוהים דיבר אל אחד מהבנים של המשוררים. His name is Jehaziel. והשם שלו יחזיאל. And he got a word for Jehoshaphat. והוא קיבל מילה בשביל Stand still. Station yourself. התייצבו. The battle belongs to the Lord. That's what the word that went out to the community. וזאת המילה שיצאה לכל העדה. They went out the next morning. ובבוקר הבא. The Levites went first, the singers. הלוויים והמשוררים יצאו קודם. What did they sing? ומה הם שרו? הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. Give thanks to the Lord for he is good and his mercy endures forever. What did the enemy think? They must have thought those crazy Israelis, look at them. But confusion came into the camp. They all started ambushing one another. Hallelujah. Jehoshaphat and the others came and looked down and said, This is the valley of we're going to call this place the valley of blessing. ויהושפט ואחרים באו ואמרו אנחנו נקרא לזה גיא הברכה. You need to thank the Lord before the answer. אתם צריכים להודות לאדון לפני התשובה. Hello? Shalom. Thank the Lord before he answers. תודו לאדון לפני שהוא עונה. Give thanks to the Lord. He will move but in his time but thank him now. תודו לו והוא יפעל בזמן שלו אבל תודו לו עכשיו. I'm telling you, it will change your life. אני אומר לכם זה ישנה את החיים שלכם. You know, last night I started googling or going on the internet looking up the word grateful. אתמול בערב אני חיפשתי את המילה מחיר בתודה. What does it mean to be a grateful person? מה זאת אומרת להיות בן אדם מלא תודה? Gratitude. שיש לך הכרת תודה. One of the things I read. אחד מהדברים שאני קראתי. Psychologists now teach. הפסיכולוגים עכשיו מלמדים. That gratitude. שהכרת תודה. Is the essence of a good mental life. זה המהות של חיים שכליים בריאים. Let me say it again. אני אגיד את זה שוב. Gratitude. הכרת תודה. Being a grateful person. להיות בן אדם שמכיר תודה. It is the key. זה המפתח. It is the essence. זה המהות. Of a good mental life. של חיים שכליים טובים. Hello? שמעתם? Now look, if psychologists know that. עכשיו אם פסיכולוגים יודעים את זה. Maybe they don't know about thanking the Lord. We know how to thank the Lord. אולי הם לא יודעים על להודות לאדון. Because his mercy endures forever. כי החסד שלו לעולם. It's the essence of a good mental life. It's true. זה המהות של חיים שכליים בריאים. A bitter person is miserable all the time. בן אדם שיש לו מרירות הוא עמלול על כל הזמן. A thankful person. אבל בן אדם שמכיר תודה. Will be gracious. יהיה מלא חן. Will receive life. יקבל חיים. Don't you want to be a thankful person? האם אתם לא רוצים להיות בן אדם שמכיר תודה? You know, I thank God for Ivan and his family. אתם יודעים, אני מודה לאדון על איוון ומשפחתו. Ivan and his wife Rachel were the first people married on this platform. איוון והאישה שלו רחל היו האנשים הראשונים שהתחתנו כאן בבניין. We hadn't finished the building. אנחנו עוד לא סיימנו את הבניין. This tile wasn't here. החלק הזה לא היה כאן. So Pam and some of the others, they put white paper or whatever it was all over.
אז פעם באחרים שמו פשוט נייר לבן, כן? So you guys could enter and come here. כדי שאתם תוכלו להיכנס. And Danny and I married them in a long time, and since then, Danny had long black hair. ואני ודני עשינו את החתונה, ולדני היה שיער ארוך, שחור. Hallelujah. It was the first wedding, and here they are back here today. זאת הייתה החתונה הראשונה, והנה הם חזרו היום. What? Oh, and they also have three children, by the way. ועכשיו יש להם גם שלושה ילדים. Where's Ariel? He told me a good joke yesterday. הוא סיפר לי בדיחה אתמול. It's wonderful. Ivan, I think, met the Lord when you were 16 at Beit Nitzchon. Ivan פגש את האדון בגיל 16 בבית ניצחון. ליד בית ניצחון. Praise the Lord. It's great to see you. And your mom, Olga. וגם את האמא שלך. Okay, where am I? איפה אני? The beauty of a grateful heart. היופי של לב מלא תודה. It's a great song. Give thanks with a grateful heart. Make it be your life song. זה יש את השיר הגדול הזה של David Silver is going like this. He sang for his wife and his two beautiful boys. David Silver עושה ככה כי הוא גם מלא תודה על אשתו ועל הבנים שלו. Is there somebody or something you can be thankful for right now? האם יש מישהו או משהו שאתם יכולים להיות If they happen to be sitting near you, tell them. Karen, I thank God for you. אם אתם יושבים לידכם, אז אתם יכולים לספר להם. Reed, I thank you and Peter. אני מודה לכם. Ruth, thank God you came with your violin today. אני מודה לאדון שאתם באתם היום. We'll be here thanking all day long. אנחנו נוכל להמשיך כל היום להודות לאנשים. Pam, I thank you for all the hundreds of thousands of hours you've poured into the community. פעם, אני מודה לך על כל המאות אלפי שעות שאת שפכת. גם לגידון ורנה. Hallelujah. We'll have a thank you party. תהיה לנו מסיבת הודעה. Okay, turn to 1 Kings. I want to tell you something. אני רוצה לספר לכם משהו. The people in the Tanakh. האנשים בתנך. The Old Testament. בתנך. They really knew how to thank the Lord. הם באמת ידעו איך להודות לאדון. And then you come to the Brit Hadasha, the New Covenant. ואז כשמגיעים לברית החדשה. You see Paul's thanking the Lord all the time. אתם רואים ששאול מודה לאדון כל הזמן. But they had a revelation, the worshipers and the leaders, they had a revelation of the power of thanksgiving. המשתחווים והמנהיגים הייתה להם התגלות של הכוח של הודיה. Look at 1 Chronicles. בוא נפנה לדברי הימים א'. The book of Chronicles, chapter 1, rather, yeah. 1 Chronicles. דברי הימים א'. Chapter 16. פרק 16, אותת זין. The children of Israel, 45,000 of them, came back from the Babylonian captivity. 45,000 מבני ישראל חזרו מגלות בבל. And it was all miraculous how they came. וזה היה על טבעי איך שהם חזרו. Gentiles gave them money. The kings blessed them, and they came back. And they started building the wall around Jerusalem and rebuilding the temple. הגויים נתנו להם כסף והמלאכים ברכו אותם והם חזרו והתחילו לבנות את החומה מסביב לירושלים. And before all that happened, ולפני שכל זה קרה, in 1 Chronicles chapter 16, בדברי ימים א', David the king longed for the presence of God and he finally found the ark and he brought it up to Jerusalem. דוד המלך השתוקק לנוכחותו של האדון ובסוף הוא מצא את ארון הברית והביא את זה לירושלים. David was such a worshipper, he started appointing worshippers. דוד אהב להשתחוות והוא גם מינה They put the ark in a little tent before they built the temple. והם שמו את ארון הברית אל תוך אול המועד לפני שהם בנו את בית המקדש. And in verse 4, ובפסוק 4, this is 1 Chronicles 16:4. דברי הימים א', 16, פסוק 4. He appointed some Levites to minister before the ark of the Lord to commemorate, or to remember, to thank, and to praise the Lord God of Israel. ויתן לפני ארון אדוני מן הלוויים משרתים ולהזכיר ולהודות ולהלל לאדוני אלוהי ישראל. David was longing to bring the ark up to Jerusalem. דוד השתוקק להביא את ארון הברית אל ירושלים. They found it. והם מצאו את זה. Down near Abu Ghosh. קרוב לאבו גוש. They brought it up to Jerusalem. והם הביאו את זה לירושלים. Put it in a tent. שמו את זה באול המועד. He started getting all these singers together. ואז הוא קיבץ את כל המשוררים. We need to remember the Lord in our worship. והוא אמר, אנחנו צריכים לזכור את האדון בהלל שלנו. We need to thank him. אנחנו צריכים להודות לו. And we need to praise him. וצריכים להלל אותו. The first thing David did.
זה הדבר הראשון ש... We need to thank the Lord. אנחנו צריכים להודות לאדון. He wasn't strutting around saying, I found the ark and aren't I a powerful guy. הוא לא סתם מסתובב ואמר, אני מצאתי את הארון, עכשיו אני בן אדם בעל כוח. He was thanking the Lord and the Holy Spirit was poured out all over the place. הוא הודה לאדון ורוח הקודש נשפחה בכל המזור. As they started thanking the Lord, כאשר הם הודו לאדון, the Lord, האדון, the Holy Spirit, רוח הקודש, gave him a tremendous song. נתן לו שיר אדיר. And they sang it that day. והם שירו את זה באותו יום. You know what it was about? אתם יודעים על מה זה היה? Thanksgiving. הודיה. Let's look at it. It's right here. בוא נסתכל על זה. זה נמצא First Chronicles chapter 16. דברי הימים א', 16. Verse 7. פסוק 7. On that day, David first delivered this psalm into the hand of Asaph and his brethren to thank the Lord. ביום ההוא אז נתן דוד בראש להודות לאדוני ביד אסף ואחיו. David the king had a grateful heart. לדוד המלך היה לב מלא תודה. Who am I and who is my house that you brought me this far? I was tending the sheep. He would say to the Lord, Who am I that you would even do thank you? הוא אמר לאדון, מי אני שאתה, אני טיפלתי בצון ועכשיו הבאתי אותי לכאן ועשית אותי למלך. Look at verse 8. פסוק 8. Oh, give thanks to the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. David was saying, they were singing his song, he was singing with him. Give thanks to the Lord. הם שירו את השיר הזה ביחד, להודות לאדון. הוא אמר, הודו לאדוני, קירו בשמו, הודיעו בעמים על עלילותיו. Teaching the people of Israel to thank the Lord. הוא לימד את עם ישראל להודות לאדון. He knew about the power of thanksgiving. הוא ידע על הכוח של הודיה. Look at verse 34. תסתכלו על פסוק 34. This song was given to him and they sang it as they began to institute the worship in Jerusalem. השיר הזה ניתן לו כאשר הם התחילו את ההלל בירושלים. Verse 34. פסוק 34. Oh, give thanks to the Lord God for he is good and his mercy endures forever. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. His mercy endures forever. החסד שלו נמשך לנצח. Not just till next week, forever. לא רק עד לשבוע הבא, לנצח. Whatever forever is, it will never end. מה שזה עולם, לא נוכל לתפוס את זה. Verse 35. And say, save us, O God of our salvation. Gather us together and deliver us from the Gentiles to give thanks to your holy name, to triumph in your praise. ואמרו, הושיענו אלוהי ישנו, וקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. Hallelujah. Hallelujah. There's triumph in praise and there's triumph in thanksgiving. יש ניצחון בתהילה ובהודיה. Can you thank the Lord right now? האם אתם יכולים להודות לאדון עכשיו? Just thank him. פשוט תודו לו. Close your eyes. פשוט תזכרו את העיניים. Lord, I thank you. אדון, אני מודה לך. Thank you, Father, that you would send Yeshua. תודה, אבא, ששלחת את ישועה. Thank you for the Holy Spirit. תודה על רוח הקודש. Thank you for coming and getting me. תודה שאתה תפסת אותי. I bless you and I thank you for it. אני מברך אותך ומודה לך. Make us a thankful people. תעשה אותנו לאנשים מלאים בתודה. In Yeshua's name. בשם ישוע. Amen. When they finally did come back from Babylon, כאשר הם סוף סוף חזרו מבבל, they were building the wall around the Jerusalem and the enemies were attacking them. והם בנו את החומה מסביב לירושלים והאויבים תקפו אותם. Look what happened. תסתכלו על מה שקרה. Verse 31. זה נהמיה. נהמיה, excuse me. נהמיה chapter 12. נחמיה פרק 12. Verse 29. פסוק 29. The second part of נהמיה 12:29. החלק השני של פסוק 29. Singers had built themselves villages all around Jerusalem. וסליחה. כי חצרים בנו להם המשוררים סביבות ירושלים. You see what this is? אתם רואים מה שקרה כאן? All the singers were being drawn to Jerusalem. המשוררים נמשכו לירושלים. They were building villages around Jerusalem. הם בנו כפרים מסביב לירושלים. They were all living around the temple. והם חיו שם קרוב לבית המקדש. They were all being trained by Asaph. ואסף לימד אותם. They were being trained to sing with skill. והוא לימד אותם איך They were being trained to beautify the Lord in His holiness. So they decided to have this meeting. Look at verse 31. I brought the leaders of Jerusalem up on the wall and appointed two large thanksgiving choirs
One went to the right hand and the on the wall and the other to the refuse gate. ועלה את שרי יהודה מעל החומה, ועמידה שתי תודות גדולות ותהלוכות לימין מעל החומה לשאר האשפות. They've come back from the Babylonian captivity. הם חזרו מגלות בבל. They're building the wall. והם בונים את החומה. So what do they do about it? אז מה הם עושים על זה? They appoint two Thanksgiving choirs. הם מתחילים שתי מקהלות הודיה. They appoint two Thanksgiving choirs. מתחילים בעצם שתי מקהלות הודיה. What would you do if you came up here today? מה אתם הייתם עושים אם באתם לכאן בבוקר? Levite choir all the way around that מרפסת. והייתה לנו מקהלה כאן בכל המרפסת. And then we had another choir all the way around that מרפסת. ואז עוד מקהלה בכל המרפסת בצד הזה. And you know what they would be singing? ואתם יודעים מה הם שרו? Hodu l'Adonai ki tov. And they would answer, Kilei Olam Hasdo. ואז הם היו עונים, Kilei Olam Hasdo. Then you would enter his gates with thanksgiving. Amen. ואז אתם הייתם נכנסים לשערה בתודה. I'm telling you, these people knew how to thank the Lord. אני אומר לכם, האנשים האלו ידעו איך להודות לאדון. He came and got them out of captivity and brought them back to Jerusalem and restoring the temple and restoring the wall. הוא החזיר אותם מגלות בבל ושיקם את בית המקדש. When they started singing like this, וכאשר הם התחילו לשיר כזה, look what it happened. Look תראו what מה שקרה. Verse 43. פסוק 43. They offered great sacrifices, rejoiced, for God had made them rejoice with a great joy. The women, the children also rejoiced, so that the joy of Jerusalem was heard afar off. ויזבחו ביום ההוא זבחים גדולים וישמחו כי האלוהים שמחם שמחה גדולה וגם הנשים והילדים שמחו ותשמעה שמחת ירושלים מרחוק. Is your life a psalm of thanksgiving? האם החיים שלכם הוא מזמור הודיה? I'm talking to you, hello. אני מדבר אליכם. Is your life a psalm of thanksgiving? האם החיים שלכם הוא מזמור הודיה? Are you grateful? האם אתם מכירים תודה? Are you a person that just exudes gratefulness, graciousness? האם החן וההודיה פשוט יוצאת מכם כל הזמן? When these people started worshiping the Lord, כאשר האנשים האלו התחילו להודות לאדון, thanking the Lord, ולהלל אותו, they heard it all over the city. הם שמעו את זה בכל האזור. Wouldn't it be wonderful? האם זה לא יהיה נפלא? All the worship we do up here. עם כל ההלל שאנחנו עושים כאן. It starts permeating Haifa. אם זה פשוט ייכנס אל תוך חיפה. Starts permeating Galilee. אל תוך הגליל. Starts permeating this city. וייכנס לעוספיה. Go all the way to Lebanon. וכל הדרך ללבנון. This is why we come up here and we do these worship watches. זאת הסיבה שיש לנו את משמרות ההלל. Now, turn to Psalm 136. בוא נפנה למזמור 136. Ariel, I'm gonna really need your help here. Okay. That's why you're here, right? That's right. Thank you. Thank you. Psalm 130. And thank you. No, thank you more. You're welcome. Okay. We'll have a welcoming choir. תהיה לנו מקהלת ברכה. You are welcome. אתם מוזמנים, מברוכים. ברוכים הבאים choir. Okay. Psalm 136, verse 1. מזמור קלו 136, פסוק 1. Give thanks to the Lord for he is good and his mercy endures forever. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. Give thanks to the God of gods, his mercy endures forever. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. Give thanks to the Lord of lords, for his mercy endures forever. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. To him who alone does great wonders, his mercy endures forever. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. These choirs, המקהלות הללו, they were up on the wall. שהיו שם על החומות. They sang responsively. הם שירו והגיבו אחד לשני. That means they sang antiphonally. That means they sang back and forth to each other. זאת אומרת אחד שר ואז השני שר. In World War I, במלחמת העולם הראשונה, when the Germans and the French were slaughtering each other in the trenches of France, כאשר הגרמנים והצרפתים טבחו אחד בשני, you know what they did on Christmas Eve? אתם יודעים מה שהם עשו בחג המולד? In these trenches freezing,
בשם באמצע המלחמה. They started singing Christmas carols back and forth to each other. הם התחילו לשיר שירי הלל של חג המולד. Then the next morning they started killing each other again. ואז בבוקר למחרת הם התחילו לטבוח אחד בשני. These people knew about singing back and forth. האנשים הללו בחומות ידעו על איך לשיר. So if I sing, I'll sing the first line, you sing the second. אז הוא ישיר את החלק הראשון ואני את השני. Hodu l'Adonai ki tov. Ki le'olam chasdo. Okay. You're my choir. אז אתם המעקלה שלי. This is your choir. וזאת המעקלה שלי. You have more good singers than I do. יש לי יותר משוררים טובים פה. I don't know if people from Texas can sing Hebrew, but אני לא יודע אם אנשים מטקסס יכולים לשיר בעברית. Hodu l'Adonai ki tov. אז אתם שרים הודו לאדוני כי טוב. Give thanks to the Lord for his good. הודו לאדוני כי טוב. Can you say it with me? Hodu l'Adonai ki tov. Can you sing it now? Which one are we doing? Hodu l'Adonai ki tov. Ki le'olam chasdo. Hodu l'Adonai ki tov. Ki le'olam chasdo. All together. Hodu, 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 hodu. Hodu l'Adonai ki tov. Just my... Hodu, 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 hodu l'Adonai ki tov. Hallelujah. I feel healthier already. אני מרגיש יותר בריא כבר. My mind is clear. השכל שלי כבר ברור. You know, we need to be a thankful people. צריך להיות לנו לב מלא תודה. Were you thankful when the miracle of a new life was born to your wife? האם אתה הכרת בתודה כאשר הנס קרה ונולד? I've talked to some of our young people that had baby for the first time. They cried all day long. They just can't get over the goodness of it. אני דיברתי עם כמה אנשים שנולדה להם בת או בן, והם פשוט בכו כל היום בגלל הנס הזה. Hallelujah. You know, Paul the Apostle, Shiliach Shaul. Shaul HaShaliach. He always, you read his letters, he thanks God for the communities that he founded. כשקוראים את האיגרות שלו, הוא הודה לאדון על כל הקהילות שהוא... That first congregation he founded in Macedonia, the first time he came to Europe. הקהילה הראשונה שהוא התחיל במסדוניה. Man, he loved those people. הוא אהב אותם כל כך. He was beaten almost to death and all these miracles happened. He loved those people. הוא הרביצו לו כמעט עד למוות במקום הזה, אבל הוא עדיין אוהב את כל הקהילה באזור. He would write to them. I still remember the day we first started in the gospel. והוא כתב להם, אני עדיין זוכר את אותו היום שאנחנו התחלנו ביחד בבשורה. And he says, I thank my God continually for you. אני מודה לאלוהים תמיד. He knew all, he remembered all their names, he put their names in his letters. הוא זכר את השמות של האנשים בכל קהילה, הוא גם כתב עליהם. And he wrote to the Philippians once. והוא כתב פעם לפיליפים. Paul was in jail. הוא היה בבית הסוהר. He wrote all the way back to Philippi. והוא כתב לפיליפי. In Macedonia, north of Greece. במסדוניה, בצפון למיוון. This is what he said. וזה מה שהוא אמר. Be anxious for nothing. אל תדאגו לשום דבר. Years ago, before I was in the ministry, לפני שנים רבות, לפני שהתחלתי בשירות, my secretary, where I worked, המזכירה, איפה שאני עבלתי, was anxious about everything. היא הייתה דואגת על כל דבר. And I would say, "Don't relax, relax." ואני הייתי אומר, "תירגעי, תירגעי." She wasn't a believer, but I got her this plaque and I put it on her desk. היא לא הייתה מאמינה, אבל אני שמתי בלוחית. It says this, Philippians 4:6. וזה אלה פיליפים דלת שש. Be anxious for nothing. אל תדאגו לשום דבר. But in everything. כי אם בכל דבר. In everything. בכל דבר. Not just a few things. לא רק בחלק מהדברים. Everything with prayer and supplication and thanksgiving. בתפילה ותחנונים והודיה. The key is thanksgiving. המפתח זה הודיה. Prayer and supplication and thanksgiving. Make your petitions known to the Lord. ושאנחנו נכריז את הבקשות שלנו לפני אלוהים. And he will guard your mind.
and your heart. והוא ינצור את לבבכם ואת מחשבותיכם. If you would only thank the Lord for all his blessings. אם רק תודו לו על כל הברכות. Don't think about the negative. Bless him for the wonderful things he's done for and he's going to do. אל תחשבו על הדברים השליליים. תודו לו על הדברים הטובים שהוא עשה לכם. Going back to New York, we'll be flying out tomorrow. אנחנו טסים מחר בחזרה לניו יורק. I have a lot of memories in New York. ויש לי הרבה זיכרונות שם. I'm free of the whole thing that I used to do as an actor. אני משוחרר מכל הדבר שהייתי עושה אז כשחקן. But my friends in New York and my will be seeing my brother and Karen's brother. אבל נראה את האח שלי והאח של קרן ואחרים. So I've been thinking about New York. I haven't been there for over a year and a half. ואני לא הייתי שם כבר שנה וחצי. And I was thinking this. ואני חשבתי את זה. One day when I was ministering at a place we had called the upper room. ביום אחד במקום שנקרא החדר למעלה. It was on 41st Street Times Square. זה ברחוב 41 בטיימס סקוור. We helped drug addicts. אנחנו עזרנו לנרקומנים. People dying with AIDS. לאנשים שמתו מ-AIDS. People that were sleeping in cardboard boxes. אנשים שישנו בחוץ. Prostitutes. וזונות. People that their legs were filled with sores because of AIDS. ואנשים שהיו פצעים על כל הרגליים שלהם בגלל AIDS. And I remember one time doing this meeting. ואני זוכר שפעם אחת עשינו אסיפה. And I was overwhelmed at the goodness of God that he cared about these people and somebody was helping them. ופשוט טובו של אלוהים ריגש אותי כל כך שהוא דואג לאותם אנשים. And these people were kneeling there and weeping and we were praying for them. ואנשים היו שם על הברכיים ובכו והתפללנו עבורם. Lord really touched some of them. We were able to get them into programs and homes where they could live. ואדון באמת נגע בחלק מהם ואנחנו הכנסנו אותם לתוכניות. And after it was over, ואחרי שזה נגמר, I looked out of the window. אני הסתכלתי בחוץ דרך החלון. I was on 41st Street. הייתי ברחוב 41. A few blocks north, 44th Street. וקצת צפוני משם. I happened to look at the back of this Broadway theater. אני ראיתי תיאטרון של ברודווי. And I remembered. ואני זכרתי. I had acted in that theater. אני שיחקתי בתיאטרון הזה. And the Lord spoke to me. ואדון דיבר אליי. And said, I took you from there. הוא אמר, אני לקחתי אותה משם. And I brought you here. ואני הבאתי אותך לכאן. I took you from the Broadway. אני לקחתי אותך מהברודווי. To the narrow way. למקום הצר. Which leads to life. Life for these poor people. שמביא לידי חיים. And I was overwhelmed with thanksgiving that he took me out of that and put me in this. ופשוט הייתי מלא בתודה שהוא לקח אותי משם והביא אותי לכאן. Hallelujah. Hallelujah. One night I was having dinner with David Wilkerson. ערב אחד אני אכלתי ארוחת ערב עם דייוויד וילקרסון. I was leaving my position as a university professor and was going into the ministry. ואני עזבתי אז את התפקיד שלי כפרופסור ונכנסתי לשירות. He and I were talking about it. ואני דיברתי איתו על זה. And then he looked at me and he said, "How long you been doing this?" ואני הסתכלתי עליו ואמרתי, "How long you been involved in the theater and the acting and directing and all that?" הוא אמר עליי, כמה זמן אתה היית בתיאטרון? And I said, 18 years. אני אמרתי, 18 שנים. He just stared at me. והוא פשוט הביט עליי. We left the restaurant. אנחנו עזבנו את המסעדה. It was on Broadway. זה היה בברודווי. It was cold. זה היה קר. And as we said goodnight, and he walked one way and I went the other. אנחנו אמרנו לילה טוב, ואני הלכתי כיוון אחד והוא כיוון השני. He called me. הוא התקשר אליי. He said, David. הוא אמר, דוד. Don't you forget to thank him for your new heart. אל תשכח להודות לו על הלב החדש שלך. Don't forget to thank him for your new heart. אל תשכח להודות לו על הלב החדש שלך. He turned around. והוא הסתובב. And I wept. ואני בכיתי. And I walked down Broadway. ואני המשכתי בברודווי. Crying. ובכיתי. With my new heart. עם הלב החדש שלי. And I thanked the Lord for it. ואני מודה לאדון הזה. I've thanked him ever since. אני הודיתי לו מאז. I walked through my old life. אני עברתי את החיים הישנים שלי. All the bright lights, all the names and the marquee, all the stuff that I'd been involved in, and I was free. כל השחקנים, כל האורות, כל הדברים, אבל אני השתחררתי מזה. The beautiful thing he ever said to me, don't forget to thank him. זה היה אולי הדבר הכי יפה שהוא אמר לי, אל תשכח להודות לו. Hallelujah. על הלב החדש שלך.
The Lord wants to do something here. אדון רוצה לעשות משהו פה. I know some of you haven't thanked the Lord recently. אני יודע שחלק מכם אולי לא הודו לאדון לאחרונה. You need to thank him. אתם צריכים להודות לו. For everything. על הכל. If you want to give a thank, let's stand. בוא נעמוד ביחד. If you want to give a thank offering to the Lord, אם אתם רוצים לתת זבח תודה לאדון, why don't you just slip out of your chairs, seat, and come on up here? אז אתם יכולים לצאת מהכיסאות ופשוט לבוא קדימה. You can kneel, stand, whatever you want to do. אתם יכולים לעמוד או להיות על הברכיים. Just thank him. ופשוט תודו לו. If you know you need to have a more of a thankful heart, come all the way. אם אתם יודעים שאתם צריכים לב שיותר מלא בתודה, I know some of you have not been thanking the Lord. You've been looking at all your problems. Thank you. חלק מכם לא הודו לאדון כמו שצריך, איבדתם על הבעיות. There's victory in thanksgiving. יש ניצחון בהודיה. He came and got you. הוא בא ותפס אתכם. When I was put into the ministry, כאשר אני התחלתי את השירות, I asked the Lord, what does it mean? אני שאלתי את האדון, מה זאת אומרת? And he showed me in the scriptures. והוא הראה לי בכתובים. You didn't choose me, but I chose you. אתה לא בחרתי בי, כי אם אני בחרתי בך. And ordained you. ואני הפקדתי אותך. And appointed you. הפקדתי אותך. To go and bear fruit. לעשות פרי. And your fruit will remain. ושפריהם יתקיים. This is the word of the Lord. זאת המילה של האדון. Come all the way up. אתם יכולים לבוא כל הדרך קדימה. If you have a divided heart, אם יש לכם לב מחולק, if you have really not been giving your whole heart to the Lord, you come. אם אתם לא באמת נתתם את כל הלב לאדון, the Lord will heal your heart. If you're worried about the future, אם אתם דואגים על העתיד, if you're worried about what's coming, אם אתם דואגים על מה שיבוא, this is the time to say, Lord, זה הזמן להגיד, I trust you. אני בוטח בך. And I thank you. ואני מודה לך. I want to be a thankful person the rest of my life. אני רוצה להיות בן אדם שמכיר תודה כל חיי. I want to pray for people that have been having trouble with their minds. אני רוצה להתפלל עבור אנשים שהיו להם בעיות במחשבות. Some have had migraines. ואולי היו להם גם מיגרנות. מיגרנות. Difficulties of sleep. בעיות שינה. I come against the enemy in the name of the Lord. אנחנו באים נגד האויב בשם אדון. We thank Yeshua for the power of the cross. ואנחנו מודים לישוע על הכוח של הצלב. The transforming power of the blood of Messiah. הכוח המשנה של הדם של ישוע. He came to set the captives free. שבא כדי לשחרר את האסירים. We say to those that have been battled, mind battled, be free in the name of the Lord. אנחנו אומרים לאלה שהיו להם מאבק במחשבות, תשחררו. If there's real sin in your life that you're aware of, you just tell him, I'm sorry. Thank him that his mercy endures forever. Hallelujah. Let's worship now. Let's thank him.